המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. שלום, אני אינדה, אמא לשבעה ילדים, והמצב הכלכלי אצלנו ממש קשה. אין לנו כסף בכלל לקנות דברים לילדים, אין לנו אוכל, הילדים צריכים פשוט ללכת לשכנים, לאכול אצלם. אני ובעלי עובדים מאוד מאוד קשה, וכל הפרנסה שאנחנו מביאים לבית זה הולך רק על שכירות. ובעזרת השם, הגיעה השעה הטובה שאנחנו הולכים לחתן עוד חודש בת הראשונה, ואנחנו לא יודעים איך להתחיל עם הכספים. אין לנו משפחה לעזור לנו, אין לנו כלום. ואני פונה אליכם, תעזרו לנו לחתן את הבת בכבוד ושיהיה דברים בסיסיים לבית. ואני מברכת אתכם, כל הברכות, כל ההצלחות, תודה רבה.